הציוץ היומי, בצלאל סמוטריץ' מועדים לשמחה, אחרי שכולם כבר הבינו שלא באמת התנתקנו מעזה ושאי אפשר באמת להתנתק מעזה, צריך עוד קצת אומץ כדי להגיע למסקנה מתבקשת. בסוף נצטרך לקחת אחריות, לחזור לעזה, להקים מחדש את ההתיישבות המפוית בגוש קטיף. השמאל צודק שעזה לא הולכת להיעלם לשום מקום. בצלאל יקירי, ואני מאוד אוהב את בצלאל, אני לא רואה שמרכיבים את האגרטל השבור הזה מחדש. אני אומר, זה הרי רק שראש האגרטל השבור הזה יגיע לבאר שבע ולמג'דל אשקלון או לאשדוד, או שאנחנו נחזור לגוש קטיף בסופו של יום, בסופו של תהליך, ונבנה את הגוש. אל תזלזל, אני חושב... אני לא מזלזל בכלל, אבל כדי להגיע... העזתים שילכו הרבה חוצה. הגליל זה יתפוצץ עלינו בסופו של דבר, בין כך ובין כך. את העזתים אפשר לעשות תוכנית הגירה. יש מלא מקומות יפים באוסטרליה. נכון? למזלנו, סמוטריץ' יושב באופוזיציה. לא, בקואליציה. בקואליציה. אוקיי, טוב, התבלבלתי כנראה. שזה המזל שלי. אני למדתי דבר אחד. אני בא עם חדה, דבר מאוד פשוט. הקרב הוא קצר. טוב, בסדר, אני לא רואה, אני לא רואה... להרל על הצבים אלינו. לא, אני לא רואה סרט שכרגע חוזרים לזה, אבל זה... אני איתך מיליון דבר, הרבה פעמים נראה. הטעות הייתה מלכתחילה ואמרו את זה. אם רציתם לפנות, היו מי שאמרו, אל תפנו את התוחמת הצפונית, את גוש קטיף תחליפו שטח עם הפלסטינים במקום אחר, תבנו מנהרות או גשרים מילים, ואם כבר לפנות, אז נצרים כפר דרום, שהיו באמת התנחלויות מבודדות בתוך השטח. כרגע לחשוב שאנחנו חוזרים לשם, זה קצת יומרני. אבל גם ב-67 לפני זה היו אומרים, זה קצת יומרני לחזור. שאנחנו נבוא אליהם, או שאנחנו נבוא אליהם. זה משפט כזה בראשית, חלב, נשפח, לא, אגב, גם חלב שנשפח מחמיץ, אבל אפשר לעשות ממנו לבנה.